הנושא של התוכן מייסים וה... גיוס בנות, הייתם מורבים, אני לא אומר שזה לא... כידע כן. כידע כן. תראה, גיוס בנות, במסע מלחמה היה תף שמובד עם גימי מיגר. אתה הייתי ילד. הייתי ילד. והיה ככה. תף שמחוב, תף שמודלת, עובדה ירדות החרדית, עובדה כמה מבוניה, בניה הטובים ביותר. זה התחיל בתתרם חשבן החזמיש. אחר כך בקיסלב ובסזרם מרצה. מיודע את הכל. כן. אחרי זה היה הרב דסלר. לא מאותו שנה. אותו חורף. אותו חורף. והיה אחר כך למורת הלסלונימר. הכל באותו חורף. אבא שלנו תהיה שולה? מה? אבא של נתיב אשור. לא אבא של נתיב אשור. גם לא. שאחריו השפה של נתיב אשור מתחיל להניג. זאת אומרת, אבא שלו מסורב. לא, מוטל סלונימר לא, בניו לא ניהלו. הוא היה, מוטל דיין קראו לו. כן. מוטל סלונימר קראו מוטל דיין? מוטל חיים הוא היה דיין מצפת. הוא היה טבריאני, הוא היה דיין מצפת. כמו שהיום דור הליכוד, גר בטבריה, דיין מצפת.